טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, ואיתנו מיכאל אנקרמן. מה שלומך מיכאל? הכל בסדר? ברוך השם, ברוך השם. כבוד הרב, אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה ראש לעיר צפת בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויגש תשפ"ד. כן, עשרה בטבת, עשרה בטבת. אנחנו וואו, אני חושב שעשרה בטבת השנה מקבל זווית אחרת מאשר בשנים שידענו עד היום. בואו נתחיל ונפתח ונגיד ערב טוב למורן ורבנו רב שמואל אליהו. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? קשה לומר אולי, אבל טוב. למה קשה לומר? כי אתה יודע, השבוע קלנו ללחם כמה חיילים. לקבור חיילים, כן. כן. יותר מדי, יותר מדי, יותר מדי. מסירות נפש של אנשים ש... אנשים, כשאתה שומע את הסיפור, אתה אומר, איזה אנשים מופלאים, איזה אנשים... אין כמותם, סליחה לומר, אין דבר כזה בעולם. איזה... ובסוף אתה אומר, בגלל זה, אני רוצה לומר ש... שאנחנו בשמחה גדולה, ואנחנו בעוצמה גדולה, שזכינו להיות חלק מהעם הזה. שיש בו אנשים כאלה מופלאים. כן. מופלאים, גיבורים. גיבורים, מוסרי נפש. שוחחתי עם איזה... איש תקשורת פה במדינת ישראל. הוא אומר, תקשיב, אנחנו כל כך הרבה שנים לא נלחמנו פה. שבצורה כזאת, שאנחנו, אתה יודע, התחלנו להשתמש במילה מסירות נפש לבן אדם שמגיע מוקדם לעבודה, בן אדם שאתה יודע, עוזר לאשתו, בן אדם שאתה יודע, מתמסר לילדים שלו, איזה מסירות נפש, וואי. הוא אומר, זה נהיה מושג כל כך זול, ופתאום אנחנו מבינים מה זה מסירות נפש אמיתית. לגמרי. אתה יודע, מי שיושב, לומד, ישבת למדת 4 שעות רצוף, זה מסירות נפש, כל הכבוד, אתה יודע. הלו, הלו, הלו. בוא נדבר על זה, על הצנחנים שהיו בפנים, אז שמחת תורה ויצאו אתמול פעם ראשונה. שלא התקלחו 3-4 שבועות. ממש, כמו שאתה אומר. עוברים בית בית שם, ארון ארון, שירותים שירותים, מוודאים שהכל נקי מ... ממיליוני הפגזים, מיליוני RPG'ים, הנשקים, הפצצות, מטורף מה שקורה שם. גם עזה, גם ג'נין, גם טול קרם, גם כל הכפרים באזור. אתה רואה את החיילים הגיבורים, המדהימים שלנו, נכנסים ומוצאים שם דברים מטורפים. מפצצות שהגיעו מאיראן כדי לפוצץ את הטנקים שלנו פה, ועד נשקים שהם, זה, שהם מייצרים במקום, הם 16 שהם גנבו מצה, הכל. ומתחילים ברוך השם, ברוך השם, להחזיר את הגאווה לעם ישראל. אבל תודה רבה, אבי. כן, הרב. זה שאתה, היום אתה אומר, אתה עושים שם כל הנשקים, אתה באמת לא פותר את הבעיה. אתה אפילו לא מתקרב לפתור את הבעיה. אז מה תפנה לפתור את הבעיה? טיפול עליהם אימת בפחד, בגדול זרועך ידמו כאבים. איך טיפול עליהם אימת בפחד? מה? איך זה יקרה? מה צריך בפועל לעשות כדי שזה יקרה? שביום הזה, שביום הזה, שאנחנו בעשרה בטבת, שאומות העולם, ובמיוחד אלה שסובבים אותנו וכל כך שונאים אותנו, יבינו שהימים שבהם עושים מצור על ירושלים נגמרו. שהימים שבהם אתה תכתיב למדינת ישראל ואתה תפלג את עם ישראל, נגמרו. הימים שבהם אנחנו נלך כצאן לטבח, יום הקדיש הכללי, נגמרו. עם ישראל יותר לא יקבל את זה. וגם יש פוליטיקאים שחושבים שצריך לקבל את זה, אני חושב שהגיבורים שיצאו מעזה ויצאו מג'נין ויצאו מזה, יכתיבו פה לעם את האמת, יכתיבו פה לעם את מה שהוא רוצה לשמוע.
ולא כל מיני יפיופים. לגמרי. הייתי די ברור? ברור לגמרי, אני רוצה להפסיק את דרך המעשה. למה הדברים של החיילים האלה יישמעו? מכיוון שכל אחד יגיד, תשמע, החייל הזה מסע נפש. מי שמוסר את הנפש על עם ישראל, זאת אומרת שבאמת אכפת לו מעם ישראל. נכון, החייל הזה מסע נפש על עם ישראל. נכון. אני חייב להתייחס לדברים שלו ברצינות. השבוע כתבו מכתבים למכתב ראש הממשלה, אמאות של חיילים שנהרגו ב... שנהרגו או שנלחמים? לא, שנהרגו. חיילים שנהרגו בשמחת תורה. שיצאו להגן על האחים שלהם, כמו אני יודע, וייצן, וכל החברה הזאת שיצאה להגן. הצדיקים האלה, סלוטקי. הצדיקים הגמורים האלה, כן. שאני לא ראיתי את המכתב, אני לא יודע מי חתם, אבל אנשים כמו סלוטקי, שתי אחים, צדיקים. כן, זה רשימה של... הורים של לילדים כאלה, יבוא ראש הממשלה, שמע, אתה לא יכול לעצור את המלחמה על האמצע, ראית לכם שהאדם של הבנים שלנו הלך לחינם, הוא קיבל את המכתב הזה, ובישיבת ישיבת הממשלה קרא את המכתב. קרא את המכתב לפני כולם? לפני כולם, כל הישיבה, פתח את ישיבת הממשלה וקרא את המכתב. זאת אומרת, תראו מכתב שקיבלתי, קרה, אמר, מי שכתום על זה, הורים לילדים שנסרו את נפשם, אומר, המכתב הזה הוא מכתב שנוגע בלבי. אני לא יכול להישאר עליו אדיש. זה אנשים שבמסור נפש למעלה ישראל. פתאום המשקל של המילים הוא אחר. יש משקל אחר למילים. זה לא אותן מילים של כל אחד, של עיתונאי. עכשיו אחד עיתונאי, מלהג, כותב, ביבי צריך להתפטר, ברגע זה, עכשיו ממש. לא, אמרת, חלף עם הרוח. מה עשית? ישבת אחרי המקדת? כל הכבוד, גיבור גדול, מסרת הנפש, לכתוב ביבי לך הביתה. זה כמו שאמרתי, זילות המושג מסירות נפש. כן. לא, מסר הנפש, הוא היה אמיץ, הוא כתב ביבי לך הביתה. אז הוא באמת מסירות נפש מופלא, אבל למילים שלו יש ערך פחות מקליפת השום. כן? זה חסם משמעות, אז זה בסדר, למה אתה לא? מה, כל מילה שכל אחד יגיד זה פתאום צריך להיות הורים מתונים, אבל כשההורים האלה שמסרו נפש אומרים מילה, יש לזה משקל אדיר, אגב לא רק בארץ, גם בשמיים. המשקל של המילים האלה הוא משקל אדיר. הקדוש ברוך הוא מתייחס למילים שלהם. ממילא גם ראש הממשלה מתייחס למילים שלהם. למילים, לתפילות, לכל שלהם. לתפילות, ודאי. ממילא כל אחד ואחד מאיתנו מתייחס למילים האלה. זה לא מילים שאתה יכול להגיד, אמר. אין, זה לא אמר. זה המילים שעושות את העניין. וגם אנחנו מרגישים את זה. ואני אגיד לך, תשמע רבי. אני ממש מרגיש בכל מאודי. שזה בעצם מה שכתוב בפרשה. תשים לב, מה אנחנו קוראים בפרשת ויגש? אתה קורא על המסירות נפש של יהודה, שהוא בא ואומר, אני ערב לבנימין, אני עבד במקומו. עבד במקומו זה לא... זה להיות עבד, לעזוב את אשתו, לעזוב את הילדים, לעזוב את האחים, להתחיל לקום לפי ההוראות של האדון, לישון לפי ההוראות של האדון, להיות פשוט... לא, זה לגמור לך החיים העצמאיים שלך. עכשיו אתה עובד למישהו אחר. כן, תפתח לו את הבית, תזרע לו, תשאב לו מים מהנהר, תסחב לו. עבד עבד. עבד עבד, עבד בית עבדים. כן, תתחתן עם השפחה, תעבוד לו ילדים, הילדים הם שלו, קיצור, הכל. הוא אומר, אני מוכן, למה? כי אני ערב, הייתי לבנימין, אני עד הסוף ערב. בזכות הערבות הזאת, נגמרת המחלוקת בין אחים, נכון?
בזכות הערבות הזאת התחירו לך לכל דיהם. בזכות הערבות הזאת נגמר הרעב מכל העולם כולו. כל העולם כולו נגמר הרעב, נכון? הכל בזכות הערבות. בזכות המסירות נפש, תראה איזה שערים נפתחו, נכון? מדהים. זה דבר כש... תמר מוסרת נפש. אומרת, אני, כשלא לבש את יהודה. יהודה, אני מוסרת את נפשי. התוצאה היא דרץ וזרח, מלכות בדוד. אומר אור החיים הקדוש, כשאדם מוסר נפש, בעולם העליון באות נשמות מקודם חטא אדם הראשון. הוא אומר את זה על פרשת ויגש? אור החיים הקדוש? הוא אומר את זה על יהודה. יהודה ותמר. יהודה ותמר. בשבועיים. כן. כשהוא אומר, צדקה ממני. והיא מוכנה ללכת לכבשן האש כדי לא לבייש אותו. הוא אומר, במסירות נפש הזאת... נולד משיח. נולד משיח. אז מה אנחנו נגיד על מאות אלפי חיילים? תמר אחת, מסירות נפש גדולה. מה נאמר עכשיו על מאות אלפי חיילים, מילואימניקים, ועוד מאות אלפי ילדים ונשים שנמצאות בבית באמת ממסירות נפש, לא מזלזל במילה הזאת, במסירות נפש. אני רואה במשפחה שלי את המסירות נפש של הנשים שנשארות בבית עם הילדים, שהבעלים מגויסים. הרב, מדובר פה על מיליוני מוסרי נפש למען עם ישראל. איפה משיח תתקנו עכשיו, הרב? אבי, אני עוד לא סיימתי, זאת דרשה. אה, סליחה. אני כבר קפצת למסקנות. התלהבתי, הרב. התלהבת? תקשיב רגע. יש לנו עוד כמה דוגמאות שמסירות נפש פותחת שערים עצומים. אתן לך עוד דוגמה למשל. נו. עוד פשוטה, שאנחנו לא זוכרים אותך. אבל הדוגמה למשל של... של העקדה. הרי בסוף העקדה כתוב שאברהם מגיע לאיזו מסקנה של... של... שמקום הזה יהיה בית מקדש, נכון? כך הוא אומר? כן. המקום הזה יהיה עכשיו בית מקדש. שהמקום הזה יקרה, השם יראה, השם יראה. נכון. כך הוא אומר, נכון? יפ. למה זה קורה לו? כי הוא רואה את ה... כי המלאכים בוכים. או בגלל, בזכות המסירות נפש. נו, למה המלאכים בוכים? כי הם רואים מסירות נפש של יהודי. בדיוק, אז תראה מה עשתה המסירות נפש הזאת. נו, בונה מקום של בית מקדש. בונה את בית המקדש. המסירות נפש של יצחק ושל אברהם, כל אחד במקום שלו, היא במקדש, בין השבת ינאום השם, כי אנו שעשית את הדבר הזה, ולחפשת את בנך את יחידך, כי דרך הברכך, נכון? פתאום איזו מדרגה גדולה. למה? כי הייתה מסירות נפש. אותו דבר שירת הים. למה צריך שיהיה למסירות נפש? שיקרה הים? לא, אחרי שהייתה מסירות נפש, הם זוכרים למדרגה... מה, של נחשון? כן, נחשון זה שבו מישהו באחריו. וזה לא נחשון לבד, זה נחשון וכל העם אחריו, נכון? כן. כן, ברגע שנחשון נכנס, אז נפקע לשניים, ואז יותר קל להיכנס. קיבלנו. לא. נחשון נכנס, נו. אחריו נכנסים כולם, נו. מגיעים מים בנפש של כולם, נכון? נו. ואז נפקע הים, ואז שירת הים. כן, אבל מי שנמצא שתי צעדים לפני כולם, זה נחשון. נכון. אז נבלו לו פעדום, אלי מואב וחזה מורד, נמוג כל יושבי כנען. נכון. איפה אתה מתחיל כל זה? מסירות נפש. כיפשו אותו. כיפשו אותו, זה לא הדבר אחד. אתה יכול לראות את כל אורך הדרך. כן? המסירות נפש של... של... עם ישראל, נגיד, בתיתיהו ובנם. היא זאת שבסופו של דבר מביאה
לך עשית שום דבר בקדוש בו לא מריחה. זאת אומרת, המסירות נפש היא פותחת שערים אדירים. מה? נו, אז... אז מה עוד כבר אפשר לבקש מהמסירות נפש מבחינת מסירות נפש כרגע, הרב? לא יודע מה אפשר לבקש. כאילו זה השיא הרב. אולי יש לי רעיון. יש לי רעיון. כאילו, שוב, אני מבקש משהו שהוא באמת מסירות נפש ברמה מטורפת הרב. אתה יודע, החיילים בתוך עזה זה קטן לי את מה שאני מבקש. אבל אולי אפשר לבקש מכל העיתונאים בגופי התקשורת האחרים שידברו רק טוב על עם ישראל. אולי? אני מבין שזו בקשה קשה מאוד בזמן מלחמה. מאוד קשה. אבל או שנבקש מעם ישראל לא להקשיב לשטויות שמדברים. זה נשמע יותר הגיוני מה שאתה אומר. לבוא, פשוט, יש כפתור על כל מכשיר, בין אם זה רדיו, בין אם זה טלוויזיה, בין אם זה מחשב, יש כפתור X, סוגרים. הם שומעים, שומעים משהו לא טוב על עם ישראל, X, סוגרים יד. או? נו. או שיש להם מסירות נפש כזאת, מה עוד? רב? אפשרות התחזקות. הרב? כן. מה הרב אמר? יש אפשרות לשמוע שיעור תורה, איזה שיעור התחזקות. כלומר, לא רק לעשות X על השטויות, אלא גם ללחוץ V ולפתוח משהו שהוא חיובי. נכון. כלומר, ללכת עכשיו למחשב, מי שלא מסתכל ביוטיוב בכלל, לא להסתכל. מי שמסתכל ביוטיוב ורואה פה שיעור ופה עוד משהו ופה מתכון ופה זה, להיכנס עכשיו, להגיד אוקיי, מי הם ארבעת הרבנים והרבניות שאני אוהב? יאללה, אני עושה לכולם עכשיו סאבסקרייב, מנוי. בדיוק. שזה מה שיקפוץ לי. שהדבר הראשון שקופץ לי בבוקר, שיש עדכון חדש של מישהו שאני מנוי לו, זה שיעור תורה. להוציא את הפושים של כל החדשות, של כל הזה, מהסמארטפון. אני לא יודע איך עושים מה שאתה אומר, אבל אני מניח שאנשים שמקשיבים לנו מבינים מה אתה אומר. יש בתוך כל, שוב, אני יודע, באייפון, יש לך מקום שבו אתה מאשר, למי אתה מאשר פושים? לא לאשר פושים, לכל מיני גופי תקשורת שהם מכניסים רעל בעם ישראל. בדיוק. רק דברים טובים. לגמרי, זה הדרך. אז מה שהרב אומר, זה לא רק, אין רק מסירות נפש של חיילי צה"ל ושל תושבי הדרום ותושבי הצפון, שממש מסירות נפש נמצאים בחדרים קטנים במלונות עם משפחות גדולות, ובאמת, במסירות נפש גדולה מחזיקים את עם ישראל, ולא רק של נשות החיילים שניצאות בבתים עם הזה, ואימהות שלא מצליחות לישון בלילה, ואבות שלא מצליחים לישון בלילה, וסבים וסבתות, אלא יש עוד משהו שאפשר לעשות. אני אגיד לך משהו יותר גדול, רבני. יותר גדול באמת. מזה? כן. נו. תשמע, אני הייתי כבר בכמה שיחות עם אנשים טובים, נפלאים, מקסימים. ממש מקסימים. וראיתי שיש איזה מין יצר רע כזה, לדבר, זאת אומרת, אנשים מדברים טוב על החיילים, אבל מין יצר רע כזה, לדבר רע על, לא יודע, על ראש הממשלה, על הממשלה, ביקורת. ואני, לא תמיד אני יכול, אבל אני משתדל להגיד להם, חבר'ה. זה לא הזמן. זה לא הזמן. רק זה בזמן, אתם יודעים איזה עול יש לו הכתפיים? כמה, עכשיו כתוב, כי עוף השמיים הולך את הכל, בעל כנפיים נגיד דבר, שכשמישהו מדבר לשון הרע על ראש הממשלה, אז יש מלאכים, בעל כנפיים, עוף השמיים הולך את הכל, מלא את הדיבור הרע הזה למעלה,
ויש מלאכי חבלה וכל מיני מקטרגים שלוקחים את הדיבור הרע הזה ואיתו מקטרגים על עם ישראל. לא רק לראש ממשלה. לא רק לראש ממשלה, על שרי הממשלה. על קציני הצבא. רמטכ"ל. על הרמטכ"ל. על... עכשיו זה לא זמן לביקורת, עכשיו זה זמן למלחמה. וגם אתם בטוחים בדעה שלכם, וגם שמעתם בעבר, לפני שעשיתם את ה-X עם כל מיני כתבות נגד זה ונגד ההוא ונגד ההוא, כולנו מבינים. הרב שמואל אליהו לא סותם עיניים, אני לא סותם עיניים, ברור שיש דברים שצריכים תיקון. אבל עכשיו זה זמן מלחמה. בוא נאמר ככה. בוא נגיד ככה, משימה. אנחנו עכשיו עשרה בטבת, אנחנו מקבלים על עצמנו, עשרה בטבת זה, לא לדבר מילה אחת על מישהו, ראש הממשלה. אנחנו לוקחים עצמנו, זה יום אחד. אם מדובר, אולי אפשר גם כן יומיים, אפשר להגיד גם שבת שאחריה. בוא, השבת הזאת, אנחנו רק נדבר בזכויותיהם של ישראל. מוצא שבת הבאי, שכמו שכולם מכירים, כדו שישב אליהו הנביא וכותב את זכויות האם של ישראל, נכון? אוסף את כל מה שנאמר בשולחנות שבת. כן. אז בוא אנחנו נוסיף לדבר על הזכויות של החיילים, של הנשים שלהם, של הילדים שלהם, של אלה ש... אתה יודע, השבוע שעבר אנשים נכנסו לתוך כבשן אש. בשדאי, מה שהיה שם. נורא, נורא, נורא. בפועל הייתי, הלכתי השבוע לנחם גם את משפחת בן בסט. צדיקים. משפחות אחרות שהיו באותו אירוע. צדיקים, גמורים, אנשים נכנסו ממש לתוך כבשן האש. ממש לתוך כבשן האש נכנסו בשביל מה בשביל להציל את החברים שלהם. זה משהו שלא, לא תגיד איזה סיפור, מעשיות, משהו, זה דבר שבפועל קורה. מדהים. איפה זה קרה? הייתי באיכילוב לפני יומיים. פוגש חייל מקסים, מקסים, מבאר יעקב, הורים גרים בראשון. תקשיב, הוא מספר, המחבל זרק עליו שלושה רימונים. שלוש רימונים או שלושה? לא משנה. שלושה. שלושה רימונים. זרק עליו שלושה רימונים. הוא מצליח לזרוק עליו אחד, ברוך השם, מחסל את המחבל, וחוטף את הרסיסים בגוף שלו. איך האם מרתה לי את התמונה של הציצית, איך הציצית ממש, כל מה שנכנס לגוף, גם לא באזור הבטן, נכנס דרך הציצית. ממש היא ראתה שם שמירה. והחייל יושב, מדבר איתנו, יהיה לו תקופת החלמה, אבל ברוך השם. אתה רואה פשוט גבורה, הוא אומר, תקשיב, אני מבין שאם אני בורח, הוא זורק עוד רימונים על שאר החיילים. אתה יודע, אנחנו כולנו מסתכלים על הדמויות שאנחנו גדלים עליהן כבר בשנים האחרונות, רוי קליין ואחרים, שקפצו על רימון בשביל לצאת לחברים שלהם. ואתה מבין שזה מעשה של, לא של יום-יום, ששעה-שעה במה שקורה בעסך. אני אמרתי לאמא של בן בסט, כשאני הייתי שם בהספד, אז הרגשתי שאנחנו עוסקים בלמדבר צדיקים. היא אומרת לי, למדבר, תוסיף כמה אפסים. לגמרי. לא, זה הרב, זה לא יאומן. זה פשוט לא יאומן. לא יאומן. דיברתי עם ליפשיץ, החתן של רב מאיר כהנא. גם באיכילוב. מספר, תשמע, הוא היה חייל מול שלושה מחבלים בבית. טוב, הוא משתער, ואתה אומר, תשמע, מאיפה הכוחות האלה? אתה שומע את בכל ביקור. אני מזכיר את אלה, כי זה הביקור האחרון שעשיתי. אבל... אני הייתי פר... סרן ליאל חיו, משוהם. גם כן, אותו חלק מהקבוצה שנכנסה ב... צדג'יה. צדג'יה, להציל את האחים שלהם. לחטיפה אפשרית. כן. ככה,
אתה שומע את זה, אתה אומר כל פעם מחדש, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דברו. אני שואל את עצמי אם שהבבלים נבוכדנצר, ימח שמו וזכרו, בא לעשות מצור על ירושלים, ראינו את המסירות נפש הזאת, עזב? לא יודע. אני חושב שהוא היה מסור לירושלים, אבל אני חושב שאנחנו יודעים שלא היה. אנחנו יודעים שהיה הפוך. כתוב הרי בספר מלאכים, בתיאור המצור, בתיאור החורבן. אז כתוב שכל זה הוא תוצאה של הדם הנקי ששפך מנשה בירושלים. יש לו את עצמך רגע, מנשה זה כמה דורות קודם. מה, איך הגענו ממנשה ל... מסתבר שאותה שנאת חינם שהייתה בירושלים, שהייתה בה שפיכות דמים, שזה שיא השנאת חינם. לא היה, לא נשאר רק אצל מנשה שבאופן אישי הוא הולך ושופך דמים. אלא זה תרבות של שפיכות דמים. השכן שלך תפס לך את החנייה, מישהו לא דיבר של הבת שלו. בקיצור, זה התופעה של שפיכות דמים. תרבות של שפיכות דמים. שגם כשמנשה כבר עשה אפילו תשובה, זה לא עזר לו. חטא והחטיא את הרבים. וגם בזמן צדקיהו, זה המציאות, זה המציאות בתוך עם ישראל. הגמרא אומרת שהחורבן מתרחש בגלל חוסר האכפתיות של הצדיקים אחד מהשני. אותו צדקיהו, עם כל הצדקות שלו, אכפת לו רק מהגן עדן שלו. אותם צדיקים שהיו בימי צדקיהו, עם כל הצדקות שלהם, אומרת הגמרא, במסכת שבת, לא היה אכפת להם אחד מהשני. הגמרא אומרת שבגלל זה, נחרבה ירושלים, יש איזה פשוט בגמרא, מעולם לא יצאה מידה מהקדוש ברוך הוא לטובה וחזר בה, חוץ מדבר הזה. שבהתחלה אומר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, לך ותבט אתה ועל מצחות האנשים הננחים והננקים בירושלים. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל למלאך, לך תצווה תו של דם על הרשעים שימותו, ותו של דיו על הצדיקים שיחיו. ואמרה מידת הדין, מה השתנו אלו מאלה? נו. אמר הקדוש ברוך הוא, אלה קיימו את כל התורה כולה מאלף עטף, ואלה עברו את כל התורה כולה מאלף עטף. אומרת הגמרא, אבל היה להם למחות בהם ולא מחו. זאת אומרת, צדיקים היו צריכים לטפל ברשעים, לשנות את האורחות חייהם, שיהיה להם אכפת מהם. אומרת הגמרא, גלוי וידוע לפניי, שאם היו מוחים ולא היה עוזר. וכבר היה מקומות מושרשים בערה, שלא היה מועיל. אומרת הגמרא, אמרה מדעת הדין, אם לפניך גלוי, לפניהם, מי גלוי? הם לא ידעו, לא היה אכפת להם. אומרת הגמרא, ואז הקדוש ברוך הוא חוזר ואומר, אז עכשיו, גם הצדיקים האלה, במרכאות, גם הם, לא במרכאות, גם הם ישלמו את המחיר, גם הם נידונו לחורבן ולמוות, ולא עוד אלא מקדשית אחר. מידת הדין פגעה בהתחלה דווקא בהם. כי הם היו יכולים להציל את המצב, ולא הצילו את המצב. לא היה אכפת להם מהאחים שלהם. מאיפה זה מגיע? זה מגיע, זה חלק מאותה תופעה גדולה שמנשה מתבטאת בשנאת חינם, צדיקים זה מתבטא בחוסר אכפתית של אחד מהשני, בניכור של אלה מאלה, וזה חורבן. והתרופה לכל העיוות שהביא את החורבן, והביא את עשרה בטבת, והביא את תשעה באב, וגם בתמוז, בתמודליה, התרופה והמסירות נפש שאנחנו רואים היום, שזה שיא האכפתיות, זה שיא הרגישות, זה שיא האחווה. אין לך תיקון יותר גדול מזה. אני חושב שזה הרבה יותר מאשר רואים היום. אני חושב שכל אחד מרגיש את זה
נושם את זה, מריח את זה, שומע את זה. כאילו, זה כאילו עוטף אותך. זה הרגשה הכי נפלאה, רב. באמת? אתה אומר לעצמך, תקשיב, הרי אנחנו יודעים כמה כאב, כמה תסכל, כמה היה נורא לפני 3 חודשים שהיה פה שנאת חינם. כמה זה כאב. לעומת זאת, אנחנו רואים כמה זה כיף שיש אהבת חינם. אז כאילו, למה שלא נחשוב על זה? בואו, לפני שאנחנו מוציאים משהו מהפה, שיכול לעזור לשנאת חינם, לתקן. רואים, רבי, שאתה ברוך השם מקשיב רק לערוץ 14. גם את זה לא הרב. מקשיב לגלי ישראל. אני מקשיב רק לגלי ישראל. רק לגלי ישראל, זה מה שנמצא לי באוטו, וגם את זה אני משתדל מאוד לא לפתוח אהב. אז ברוך השם, כל כך הרבה שיעורים והרצאות ודברים שאפשר לשמוע, שלא צריך זה. צריך להזכיר בבקשה של בונצל הזה, האבא שהבן שלו נהרג. כן. אני מבקש מאנשים, אל תקשיבו לערוצים שמשתים ומשתים ומשתים 24/7. אז הנה, הרב, נתנו דוגמה למסירות נפש שאפשר לעשות למי שנמצא בבית, למי שלא גויס, למי שלא... וגם למי שמגויס. וגם אתה רגיל לראות ארץ נהדרת, אל תראה. אם אתה רגיל לראות מה? ארץ נהדרת, שהם תמיד מסיתים בצחוק כזה. אל תראה, תתגבר. תגיד לעצמך, אני למען החיילים לא אראה. לא אראה איך מסיתים, ואיך משמיצים, ואיך מנחלשים, ואיך מפלגים, ומנסים להוריד את כל הרוח הגדולה הזאת. בתהומות. אל תראה. אל תסתכל. לא רק, לא רק זה, הכל. כל דבר הכל. שהוא בעייתי, ולא לחשוב, לא, אני צריך לדעת מה הם אומרים, אני צריך... לא, לא, זה לא הזמן. זה לא הזמן. פשוט איקס לחבות. אוף. פשוט, פשוט לחבות. ותראו, רגע של חוכמה למשל, זה... נכון, רגע של חוכמה. מי שלא עשה מנוי לרגע של חוכמה ביוטיוב, מפספס. מפספס. ממש. מי שלא עוד לא עשה לייק ומנוי לרב שמואל אליהו, שיעשה. יש ברוך השם... לא, לא, דיברנו. אני מדבר על זה. הרב לא, אני כן. בסדר? ומי שרוצה באנגלית, שיכנס לעמודים של ה-OU, שיעשה שם. הרב, יש ברוך השם בלי עין הרע. ראש יהודי, ומכון מאיר, ומרכז הרב, וכל הישיבות הסדר. כל, תחשבו על כל ישיבה, כל אחד יש לו עמוד יוטיוב עם בלי סוף שיעורים. ישיבת אלון מורה, בלי סוף מעלים. יש שיעור לנשים. בטח. הרבנית רחל בזק, הרבנית עם המזרחי, סיוון רב מאיר. לא חסר, לא חסר. ברוך השם, שיעורים בלי סוף. הרב מאיר גולדוויכט. יש שיעורים מאלפים. תקשיבו לדברים האלה, תתרוממו. אתם רוצים מסירות נפש? בהתחלה זה קשה, רב. לחשוב על זה שאתה מוריד את הפושים שלהם ומבטל מנויים שלהם והכל, זה קשה בהתחלה. אבל אחרי זה, החיים שלך פשוט מתמלאים בטוב. אתה שומע רגע של חוכמה של 3 דקות. ואתה מסיים אותו בוואו, ולא ב... זה פשוט עולם אחר. פשוט עולם אחר. ויש לנו מין, לא יודע, איזה דחף לראות כל מיני דברים שמבאסים. אנחנו צריכים פעם אחת לראות איזה רעיון עם החבר'ה של הרגע של חוכמה, לא? בשמחה. יש להם, הרב אמר לי את הנתונים שלהם, יש להם מלא מלא מאזינים שלא מהעולם הדתי. כן. אז בוא נשמע אותם. שבוע הבא אולי, בעזרת השם. רק אלוקים יודע מה יהיה בשבוע הבא, אבל בסדר כמו, אנחנו שמים לעצמנו ברשימה שאנחנו נראים את החבר של רגע של חוכמה, כי זה באמת מעניין. יש ערוץ טוב, הרב מכיר את הערוץ הזה? מה זאת אומרת, אני מתראיין שם אחת לשבוע. ערוץ טוב, T-O-V, כנסו, תעשו מנוי לגלי ישראל. מה זה לעשות מנוי? לא צריך לשלם פה. זה רק לעשות קליק. זהו. ואז פתאום נכנס לך כל הטוב למחשב וכל הטוב לאייפון. אז
כל הטוב לסמארטפון. מקום הוא זבל. מקום רעל. ותאמינו לי, לא רק לעשות מנוי לטובים, אלא לבטל מנוי לאלה שמסניעים. ותאמינו לי שאנשי ההייטק שלהם רואים טוב מאוד כמה אנשים מבטלים את המנוי שלהם. וכל אחד חושב, לא, זה רק אני, לא, מה אחד, עוד אחד, כן, עוד אחד. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, אתה מגיע לאלפים. לפי ה-TGI אנחנו מבינים שיש לנו, ברוך השם, עשרות אלפי מאזינים, פתאום רואים עשרות אלפי אנשים מבטלים את המנוי שלהם, הרב, זה עולם אחר. זה עולם אחר. אתה פתאום מבין שאתה יכול לשנות אותם, שהם רואים שהם יורדים בכמות ההזנה והצפייה. אז אמרו לעצמם, אוקיי, תקשיב, אם אני מוכר אורז בחנות שלי, ואנשים לא באים לקנות אורז, אז אתה יכול לנסות להמשיך למכור אורז. אבל יכול להיות שאנשים רוצים פיצה, רוצים סלט. ואם אתה תמשיך למכור אורז, ואנשים לא ירצו אורז ולא יקנו אורז, אז זהו, אף אחד לא יבוא אליך. אז זה יגרום לכל אותם אנשים שמפיצים רעל, להבין, תקשיב, בואו נדבר טוב. יש הסכמה רב? לגמרי. ושולחן שבת, רב, תן לנו רעיונות של מה אפשר לעשות עם הילדים, עם המשפחות, עם המבוגרים, עם כולם בשולחן שבת. אם אנחנו לא רוצים לדבר רע, אי אפשר פשוט להגיד להם, אל תעשו X. עד היום עשיתם X, עד היום עשיתם Y, בבקשה. אבל הרב, צריך להגיד להם משהו חוץ מ-X ו-Y, מה אפשר לעשות בשולחן שבת, הרב? לא עכשיו. שמע, רב, ואז אני אומר לך, אני אומר לך, אני אומר לך, נו. אני יש לי הצעה לשולחן שבת. או, נו. יש מתפרסמים, אני שומע כל כך הרבה סיפורים של גבורה, סיפורי ניסים לא נתפסים, אבל בעיקר סיפורי גבורה. והשבוע אמרתי לנכדים שלי, תתחילו לעשות את הסיפורים האלה, בואו נעשה מזה ספר. אמרו לי, טוב, ננסה. נו. תוך יום, יום, יומיים. הגיעו להם מבול של סיפורים, מאות סיפורים. סיפורי גבורה של אנשים. אנחנו קצת בשידורים, בחודשיים האחרונים, אלינו חלק מהם. נכון. אבל מה שאנחנו אלינו פה, זה טיפה מן הים. הזכרת מקודם את רגע של חוכמה, יש להם ערוץ שנקרא על הניסים. כן? נו. שזה כאילו פינה שלמה על הניסים, וככה יש כל כך הרבה סיפורי ניסים, ראיתי דיבורות עשו חוברת על הניסים. ובאמת יש כל כך הרבה. תגידו לעצמכם, בואו נדבר בזכויותיהם של ישראל. תזכרו את המשפט. כי אוף השמיים הוליך את הכל, ובעל כנפיים נגיד דבר. אומר הזוהר, יש מלאך שנקרא אוף השמיים. ויש מלאך שנקרא בעל כנפיים. המלאכים האלה, לוקחים את המילים שיוצאים מהפה של הבן אדם ומעלים אותם למעלה. אם אתה אומר זכויות, זכויות למעלה. והזכויות האלה גורמות למלאכי השרת, מלאכי החסד והרחמים, מלאכי השלום, להביא סנדוריה לעם ישראל, ולהביא ברכה לעם ישראל, ולהביא טוב לעם ישראל. הם גורמים גזרות טובות על עם ישראל, ואם אדם חלילה מדבר רע על מישהו בעם ישראל... זה לא יהיה רב, אף אחד לא יעשה את זה עכשיו. לא יהיה. לא צריך אפילו להגיד מה יהיה, אנשים מבינים לבד. עזוב, לא יהיה. עכשיו יש רק דיבור טוב. אבל הרב, אני יכול להמליץ... אני יכול... שמע. נו. ראיתי, יש סקר, נקרא מדד האנטישמיות בעולם. כמה אנטישמים יש בעולם? אז אין ספק שזה ירד. במאה השנים האחרונות ירד באופן דרמטי. אבל אומרים שעדיין יש 26% אנטישמים בעולם. אז מי שעושה תחשיב ואומר, תקבל את זה לא לאחוזים אלא למספרים, יוצא שעל כל יהודי אחד, יש בעולם 700 אנטישמים. אבל יש 2,100 אוהבים. בדיוק. 2,800. לא, למה רבע, אז פי שלוש. פי שלוש, נכון, סליחה.
נכון? כן, כאילו, אני רק סיגרתי. הרב מנסה לפרגן לעם ישראל. כן. אבל הרב, אני ממליץ לקחת דף, לכתוב את הנקודות האלה. לכתוב את הנקודות האלה, שיהיה לכם במה למלא את שולחן שבת. שגם אם מישהו בשולחן שבת לא שמע את השידור הזה, והוא עוד לא הבין את החשיבות שלא לדבר על עם ישראל, בסדר? והוא לא שמע שצריך לעשות X ולבטל מנויים בכל מיני זה. אז אתם תגיעו ותוודאו שיש מספיק במה למלא את שולחן שבת בדברים טובים. תביאו דף. עכשיו, לרשום, 20 נקודות, עליהם מדברים שולחן שבת. סיפור הגבורה. נכון? כן. תזכירו את אור החיים הקדוש על יהודה ותמר. תזכירו את... תעברו על השידור שלנו. דברו על כל הדברים הטובים האלה. נסו לחשוב על השכנים שלכם. תעשו תחרות בשולחן שבת, כל אחד יספר סיפור גבורה אחד. מי עכשיו תגידו להם עכשיו? בליל שבת, בשבת בבוקר, אנחנו קובעים כבר מעכשיו. כל אחד יכין סיפור גבורה. יש לך סביב השולחן כמה אנשים, כל אחד יספר סיפור אחד או שניים. זה תחרות מי הסיפור שזכה לכי הרבה ריגוש ושמחה והתלהבות מהעלה. זה לא קשה, כל אחד, כל ילד בכיתה, כל ילד בכיתה יש לו אח של, דוד של, נכון? נכון. מורים, אתם שומעים אותנו עכשיו? מחר יש בית ספר בעשרה בטבת? אני חושב שכן, נכון? מחר יש בית ספר. דברו על זה עם הילדים, שהשולחן של הבת שהם שלהם יהיה חיובי, שיבואו כבר הביתה יום שישי בצהריים, יגידו, אמא ואבא, יש לי סיפור אחד לליל שבת, סיפור אחד לשבת בבוקר, שאני רוצה לספר בשולחן שבת. נהפוך את זה למגמה הרב. נהפוך את זה למשהו ש- ש- שאנחנו מלאים את השולחן בטוב, ולא רק שאנחנו מנסים להוציא את הרע, אלא למלא אותו אני... בטוב. כן הרב. מי שיש לו סיפור. נו. מוקלט, או כתוב, או קישור, נו. שישלח למספר 052 נו. 720 נו. 3112 מה זה המספר הזה, הרב? זה מספר של מישהי שאוספת בסיפורים ומעלה אותם לאתר אינטרנט שכל אחד יוכל לראות ובסוף נשים את זה ספר. וואה. ואם אפשר להוסיף שם את השם. אילה קוראים לה. לא. ודאי. לא שלה, אלא שהגיבור. יוסי כהן מאסאל. אסאל. נכון? אז תשמעו את שוב את המספר. אוקיי, תלמיד בישיבת ירוחם, תלמיד בישיבת אלון מורה, תלמיד בישיבת... בסדר? כן. לאסוף, לנסות להביא נתונים, לשים את הסיפורים כדי שנוכל לשים ספר. הרב, רעיון מדהים. אבל אני חושב שנצטרך פה הרבה מאוד כרכים. מספר עוד פעם, 052-720-3112. אני חוזר שוב, 052-720-3112. בחורה בשם הילה, שאוסף את הסיפורים ותקבט מזה ספר. כל מי שיש לו סיפור, להקליט אותו. עם פרטים מזהים כדי שיוכל שאפשר לעבוד על ספר כזה לחזק את עם ישראל הרב זה פשוט, הנה, רעיון מדהים ואז אחרי שלומדים הלכה בשולחן שבת אפשר לפתוח את הספר הזה ולספר שתי סיפורים של גבורה כל שבת הרי אם אנחנו מבינים יש תחרות סיפורים מה? יש תחרות סיפורים יאללה אבל אם אנחנו חוזרים לתחילת השידור, שאנחנו מדברים, מבינים שהמשיח נולד בזכות גבורה ומסירות נפש. ובית המקדש נבנה במקום של מסירות נפש ושל גבורה. אז אנחנו מבינים איזה דברים טובים קוראים באים לעולם היהודי, לעולם כולו. ברגע שאנחנו מדברים טוב, ברגע שאנחנו גיבורים, ברגע שאנחנו מוסרים נפש, אז בבקשה, נתנו לכל אחד דוגמה בשידור הזה, במה הוא יכול להיות מוסר נפש. אם אתה בצבא עכשיו, ואתה בתוך עזה, עזוב, תבטל את המנוי שלך בפלאפון שאתה אפילו לא רואה 50 יום אחרי זה. אתה בפוקוס עכשיו, בבקשה. אבל כל מי שנמצא מחוץ למסגרת הצבא עכשיו ונלחם, ויש לו פלאפון ביד, ויש לו מחשב, ויש לו חלילה טלוויזיה או רדיו וכדומה, אז בבקשה,
עכשיו זה הזמן להגיד, אוקיי, אני לא יוצא מהערוצים הטובים, נשאר רק בערוצים הטובים, ומבטל את המנוי שלי לערוצים הלא טובים. נראה לי זה קריטי, הרב. נכון. פשוט קריטי. רב, זה... מה אני אגיד? תודה. תודה על שעה של התחוממות, הרב. שאני אשמע אותך, ואת כל המאזינים, ואת כל החיילים. אמן. אמן. ואת מיכאל אנקרמן. מיכאל אנקרמן. כל החטופים וכל הפצועים. אמן ואמן. אנחנו נגיד תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לרצפת, תודה למיכאל אנקרמן, תודה לרדיו גלי ישראל, הרדיו המקסים הזה. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר כאן ברדיו גלי ישראל, כמו כל יום שישי בין 12 ל-1, אנחנו נהיה פה עם תוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לרצפת, בשאלות עם מאזינים. כן, אנחנו מסיימים עכשיו את אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ויגש תשפ"ד, בבשורות טובות לעם ישראל, בגאולה שלמה, בצום, שאם יהיה הוא יהיה מועיל, ובעזרת השם הוא לא יהיה. יאללה, שבת שלום, לילה טוב.